גדלתי במיתר, שעה נסיעה מעזה, יחד עם ההורים והאחיות הקטנות. לקראת הגיוס, דבר אחד היה לי ברור. אני הולך להיות לוחם. הגעתי לגבעתי, יחידה שהגנה על ישראל עוד ממלחמת העצמאות, וזה היה גאווה גדולה להיות חלק מההגנה על ישראל. בסיום השירות כבר השגתי עבודה, הייתי בדרך להיכנס ללימודים באקדמיה, לטייל בחו"ל. האמת, טרפתי את החיים. ואז הגיע אוקטובר 2023. אני כבר הייתי רגיל לקולות של לחימה, אבל הפעם זה היה שונה. ישראל נמצאת תחת מתקפת טרור. קרוב יותר, חזק יותר. זו הייתה מתקפה שהגיעה אלינו, אל תוך הבתים של אנשים, הקהילה, איפה שהילדים הולכים ללמוד. מיד עליתי על מדים ויצאתי להילחם. יחד עם החבר'ה מהמילואים, היינו מהראשונים להיכנס ללחימה, להגן על הבית ועל המדינה. תוך כדי יריות ומערבים, ידענו שאנחנו שומרים על עם ישראל, וזה מה שנותן את הכוח ברגעים הקשים. כן, הבוקר בצפון רצועת עזה מטען מופעל לעבר הכוח. גם נהרג הלוחם וגם נפצעים 11 לוחמים. את אותה רעות ואת אותה תמיכה אני מרגיש עד היום כאן בבית הלוחם. אנשים שעברו את מה שאני עברתי, שמנסים לחזור לחיים אחרי פציעה בקרב, שיודעים כמה זה לא פשוט. הכוח שלנו, כלוחמים, כעם, זה הכוח של הביחד. זה להיות אחד עם השני, גם כשלא פשוט. זה לתת כתף כשצריך. זה מה שאני עשיתי ביחד עם היחידה. וזה מה שמחכה לי כשאני מגיע לבית הלוחם.